קריית שמונה, העיר שהמציאה את עצמה מחדש. יש פה סיפור נורא נורא גדול של האזור שצריך להבין אותו. קריית שמונה צריכה להיות עיר המחוז של אצבע הגליל. אז איך הופכים עיר פריפריאלית לעיר המחוז של אצבע הגליל, ומה בכלל הכוונה? אופיר יחזקאלי, סגן ראש העיר, רוצה לראות את קריית שמונה הופכת להיות מוקד משיכה לצעירים ומבוגרים מכל האזור שהגיעו לבלות בו, לראות הופעות, שתיירים יבחרו לשהות בקריית שמונה, שתהפוך להיות עיר שיש בה מרכזי חינוך וחדשנות ברמה הלאומית וברמה גלובלית. ובעיקר שקריית שמונה תהפוך למרכז אורבני בלב המרחב הכפרי. זה החזון. אבל איך יוצרים את אותו חזון? הפרק הזה הוא על החשיבות של תכנון אסטרטגי, וכיצד הפכה קריית שמונה מעיר מוחלשת ומובלת למובילה של סדר יום אזורי. כשהחבורה הצעירה שהכרנו בפרק הקודם חזרה לקריית שמונה ונכנסה לתפקידים שונים ברשות העירונית, היא גילתה מציאות מורכבת. הם התחילו לראות איך הבעיות נראות מבפנים. והרצון הארטילאי לחולל שינוי היה צריך להפוך לתוכנית עבודה. אני חושב שמה שלי בשנה השנייה והשלישית פה בתוך העירייה הבנתי שיש הרבה דברים שאנחנו, כל מיני אמירות שנתפסו פה כסוג של דברים שהם גבוהים ובלתי ניתנים לשינוי, כמו אתה רחוק מהמרכז, אתה לא יכול לייצר פיתוח כלכלי, כי מה לעשות, אתה רחוק ואף אחד לא יבוא אליך. יש הקיבוצים חזקים ואנחנו חלשים, כאילו, כל מיני דברים כאלה שנתקבעו פה, כאילו, להם יש כסף, לנו אין כסף, אז הם, מה לעשות, הרבה יותר עצמאים והרבה יותר חופשים לעשות. אני חושב שמה שלמדתי תוך כדי עשייה זה שבהרבה תחומים אנחנו היינו פסיביים. היינו פסיביים והיינו תלויים באחרים. אם זה במשרדי ממשלה, ואם זה במדינה, ואם זה בשותפים האזורים שלנו, ומה שיצרנו, יצרנו יחסי תלות לא בריאים. אני חושב שהבעיה מתחילה בנו, כי אנחנו לא ידענו לבוא לתהליכים האלה עם עמדה ברורה. כאילו, זה לא שאני בא ומאשים לא את המשרדים, וגם לא את הקיבוצתיקים. כי בסוף שאתה בא לשיתוף פעולה, והצד השני הוא פסיבי, ולא נוכח, ולא אומר דעתו, ולא משתתף, אז מן הסתם, אתה תכוון לדברים שיותר מתאימים לך. אז אחד מהדברים הראשונים שאני לפחות הבנתי, וגם זה היה דרך גם איזה תפקיד כזה זמני שקיבלתי, שזה היה לנהל את המנהלת אזורי תעשייה המשותפת של גליל עליון קריית שמונה, שאם רוצים להביא את שיתוף הפעולה בין הצדדים לדרך חדשה, צריך להתחיל לייצר חזון. לדברי ירדן, הוא הבין שכדי לגבש חזון, הם צריכים לעבוד עם גורם אובייקטיבי ומקצועי, שיגיע מחוץ למקום ויוכל להסתכל מחדש על היחסים בין השחקנים השונים. ושמחתי, הכרתי את העבודה של טלי, מנועם וגם מאשדוד, ואני, לי היה ברור מאוד שאם אני רוצה לייצר דרך חדשה לקריית שמונה, אני לא יכול להביא משרד פרטי. אני אדם חושב שאקדמיה, בסדר, היא היחידה, שתוכל לעשות תוכניות כאלה, בטח במרחבים כמו שלנו, אקדמיה יכולה להביא משהו מקצועי, אקדמיה גם יכולה להגיד לנו לא, כאילו לדברים שאנחנו חולמים, וגם להחליט בעצמה דברים שלא מתאים לנו כל כך, אבל אני חושב שברגע שהיא שמה את זה לשולחן, לי היה ברור מאוד שזה מהלך שהוא סוג של game changer. חלק מהדברים הראשונים שעשיתי גם זה לאסוף כל התוכניות האסטרטגיות של קריית שמונה, שברוך השם יש פה מלא, והבנתי שוואלה, יש לך כסף אתה משלם, ואז יש לך תוכנית יפה, ומאחורה לא קורה שום דבר. הוא החליט לפנות לאקדמיה לפרופסור טלי חתוקה, ראש המעבדה לעיצוב עירוני. וירדן הראה לי בעצם, בפגישה הראשונה שלנו, הראה לי את כל התוכניות של משרדי הממשלה השונים שנמצאות בקנה. ומכיוון שהוא למד מדיניות ציבורית באוניברסיטת תל אביב, אז הוא היה מאוד מאוד בקי, הוא הראה לי את כל התוכניות, מה שרמי עושים, מה שמשרד השיכון, וכן הלאה, מנהל התכנון, ובעצם הוא אמר לי, תשמעי, אנחנו לא מוצאים את הידיים והרגליים, ואף אחד לא מקשיב לנו. ירדן הוא מינוי מקצועי, הוא לא מינוי פוליטי. בעצם הוא בא לשכנע אותי שאני אעזור לו לעשות איזושהי חשיבה לקריית שמונה, בעקבות פרויקט אחר שסיימנו בנתיבות בפארק נועם. הסיפור של קריית שמונה הוא מעניין, כי הוא סיפור שיש פה כל מיני שחקנים מאוד נמרצים, שאפשר למצוא שחקנים נמרצים ואינטליגנטים בכל מיני רשויות, אבל אני חושבת שמה שמאפיין ספציפית את קריית שמונה, ומשם מתחיל הסיפור, יש שם בקריית שמונה צוות, שיש לו שלושה מאפיינים מאוד יוצאי דופן, ובגלל זה אני מאוד מאמינה שהם יצליחו. אחד זה באמת דור שני שחוזר, אז יש שם חיבור רגשי מאוד חזק למקום, זאת אומרת ההורים שלהם, המשפחות שלהם עדיין שם, ובעצם הם באים לעשות איזשהו סוג של תיקון עם הרבה מאוד ידע וכלים.
הדבר השני זה שבעצם מה שמאפיין את כולם זה שהם דרימרים, זאת אומרת הם דווקא, למרות שכולם הרבה מהם ממוצע מזרחי שגדלו במקום וכן הלאה, הם מודעים לסיפור הזה, הם מכירים את זה, אבל בעצם החזון שלהם לא נשען על הסיפור האתני המזרחי. את מתכוונת מודעים לסיפור של העוול או של החוסר שוויון. נכון, נכון, אבל הם לא מתחילים משם, הם מכירים בזה, אבל הם מבינים שכדי לצעוד קדימה, ואנחנו מדברים על עיר עם גרעון ועם ליווי של משרד הפנים, הם מבינים שהם צריכים לייצר איזשהו סיפור חדש, חזון חדש, שנשען על באמת איזשהו סדר יום כלכלי, תכנוני, חברתי אחר. זה דבר שני, שזה גם מאוד נדיר זה, והדבר השלישי שככה מאוד מאוד בלט, זה שביניהם יש היכרות מאוד עמוקה ויחסים ושיתוף פעולה מדהים. הם צוות שמשתף פעולה, צוות קטן של אנשים שאת יודעת שהם לא אחרי שנה יעברו למקום אחר. עכשיו, כדי לחולל שינוי במקום כמו קריית שמונה, חייב אנשים שישארו במקום. זה לא פרויקט של חצי שנה, זה לא פרויקט של שנה, זה לא פרויקט של 3 שנים. זאת אומרת, כל העבודה המאוד אינטנסיבית שהם עושים היום והם עושים, זה משהו שאנחנו לאט לאט נראה. כל שנה יקרה עוד משהו, אבל הבום, האימפקט, יקרה בעצם בעוד בין 5 ל-10 שנים. כן, אנחנו כבר רואים הצלחות מאוד גדולות עכשיו, אבל כשמדברים על אימפקט, אנחנו נראה את זה בצורה מאוד משמעותית. בעוד 5 שנים אני מעריכה כבר בצורה מאוד בולטת, ובעוד 10 שנים הם יהיו במקום אחר. כך החל הקשר הראשוני בין המעבדה לעיצוב עירוני לבין עיריית קריית שמונה. אז הפרויקט הראשון בשנת 2018 היה אמור לייצר תוכנית אסטרטגית לאזור התעשייה של קריית שמונה, אבל מהר מאוד הוא התרחב והרחיב את גבולותיו והפך לתוכנית הרבה יותר רחבה שכוללת ניתוח לא רק של אזור התעשייה של קריית שמונה ולא רק של העיר קריית שמונה, אלא של האזור כולו. כשהתחלנו אז מה שראיתי זה באמת שיש הרבה מאוד משרדי ממשלה שכולם רוצים לעשות טוב, וכולם באים ומנסים לקדם את הרעיונות שלהם, את התוכניות שלהם, כל משרד עם הסד לחצים שלו והמטרות שהוא רוצה לקדם. ובעצם קריית שמונה היא לא שחקן, קריית שמונה היא איזשהו גוף שמחליטים עבורו. והמסמך הראשון שיוצאנו, כשניתחנו את כל מה שקורה באזור, מדינת ישראל מכוונות טובות מכשילה את קריית שמונה כל הזמן. הרבה פעמים לרשויות בפריפריה אין גם את כוח אדם מקצועי כדי להבין את הדברים. ואם משרד, כמו משרד השיכון אומר, אוקיי, אני ממקם פה שכונת מגורים, לא תמיד אפילו ברשות המקומית יש את המתכנן או את האדריכל, שיש לו את היכולת להבין אפילו את האתגרים או הבעיות העתידיות ששכונות כאלה יכולות לייצר. כשאני הסתכלתי על קריית שמונה, מהר מאוד הבנו שכדי שקריית שמונה תצליח להרים את הראש מעל המים, אי אפשר להסתכל רק על קריית שמונה. אני חושבת שזה הבדל ביני לבין משרד פרטי. זאת אומרת, משרד פרטי מקבל את הקו הכחול, ופועל בתוך הקו הכחול, ואם הוא היה מקבל את המשימה הזאת עם ירדן, הוא היה מנסה לעשות לו משהו באזור התעשייה הקיים. אבל כשאני בתור חוקרת מסתכלת על זה, אני אומרת, אוקיי, קודם כל יש פה ים של תוכניות, ים של ידיים שבוחשות פה בתוך הדבר הזה. אני מסתכלת על הרשות המקומית, אני אמורה לעזור לה לעשות חשיבה כלכלית, אבל בעצם אני רואה שיש פה המון עוגנים שחלקם נמצאים מחוץ למקום, יש פה סיפור נורא נורא גדול של האזור שצריך להבין אותו, וקריית שמונה היא נגזרת, היא עיר מחוז, או אמורה הייתה להיות עיר מחוז, וצריך להחליט אם צריכה להיות עיר מחוז, להישאר עם מחוז, לא להישאר עם מחוז, אבל בכל מקרה התפקיד שלה הוא נגזרת של סיפור יותר גדול. ובעצם הניתוח הראשוני שעשינו זה גם להבין קודם כל את כל הפרויקטים שנעשו ב-50-60 שנה האחרונות בקריית שמונה, גם מה שעובד כרגע, עומד כרגע על הפרק שאמור להיכנס לתהליכי ביצוע, אבל גם עוד יותר חשוב להבין מה קורה באזור. זאת אומרת, אם קריית שמונה יש לה פנטזיה, לא יודעת מה, להקים איזשהו מרכז מסחרי גדול, אין לזה ידיים ורגליים עם דפוסי התכנון באזור, עם של הרבה מאוד מתחמים קטנים שמפוזרים לאורך כביש 90 של מרכזים מסחריים. אז אתה צריך לדעת את זה. הרבה פעמים מה שאותי מטריד זה שכשמתכנן מקבל את הקו הכחול, הוא לא רואה את התמונה הרחבה, ואז הרבה פעמים הבעיות שנוצרות או הדברים שאנחנו מתכננים הם בעצם זרים לכל מה שקורה מסביב. אז מה בעצם העלה הניתוח שלהם של האזור? התחלנו עם המגורים וראינו שבעצם כל הקיבוצים שם באזור יש להם הרחבות של מבנים פרטיים. ומה קריית שמונה עושה?
עוד צמודי קרקע. זאת אומרת, קריית שמונה, איך היא מתחרה על ההון האנושי מול הקיבוצים, עושה עוד מאותו הדבר, זאת אומרת, עוד פרווריה בתוך העיר. אחרי זה הסתכלנו קצת על הנושא של המסחר, וראינו שהמסחר מפוזר בכל האזור. אחרי זה הסתכלנו על הנושא של התעשייה, שלשמו התכנסנו, ובנושא התעשייתי, שם הייתה לנו תקווה, ראינו שיש עוד עוגנים מאוד מאוד חזקים ומשמעותיים באזור, שחלקם כמובן זה מכללת חי. יש כמה וכמה מכוני מחקר מאוד משמעותיים בתחום הפוטק והאגרוטק, יש כמובן כל הנושא של החקלאות באזור, יש גם את הדרוזים, יש את סחר, אזור תעשייה בראש פינה, ובעצם כשהתחלתי להסתכל על האזור, אמרתי, רגע, קריית שמונה, זה פשוט הזוי וטעות להסתכל על קריית שמונה בנפרד. מבחינה כלכלית, הגליל המזרחי הוא קלאסטר אחד, ואנחנו צריכים להסתכל על הגליל המזרחי כקלאסטר אחד, כיחידה אחת. הפרדוקס הוא, יש בה המון רשויות מקומיות, כל ראש רשות מקומית חושב שהממלכה שלו, ומסתכל דרך הממלכה שלו על האזור, ולכן הרבה פעמים פשוט נוצרת תחרות מיותרת. אז בעצם מי לתכנן את קריית שמונה, איזה אזור תעשייה בקריית שמונה, פתאום הבנתי שהדרך היחידה שתיטיב לא רק עם קריית שמונה, עם כל האזור, זה לייצר איזושהי תוכנית כלכלית אזורית, כזאת שבעצם תמסגר את כל הפעילות הכלכלית הזאת, מבחינת כמות האנשים שחיים. תהליך החשיבה שמתאר את טלי הוא מעבר מחשיבה עירונית לחשיבה אזורית. במקום שכל עיר תתכנן מתוך נקודת מוצא עירונית, שבה ערים, מושבים, יישובים סמוכים נלחמים זה בזה, זהו מעבר למצב שבו האזור פועל ביחד ומייצר חזון משותף מתוך נקודת מוצא אזורית, לפיה רק ביחד יוכל האזור לצמוח מבחינה כלכלית ולהוות אלטרנטיבה לאזורים אחרים בארץ ובעולם. התוכנית האסטרטגית של המעבדה לעיצוב עירוני לא הייתה הראשונה להציע סדר יום אזורי. קרן JVP של הראל מרגלית החלה לקדם מהלך אזורי כזה וחשיבה על תמה אזורית כלכלית כבר בשנת 2015, כפי שמסביר ניסן זאבי מקרן JVP. אז ניסן זאבי, אני בעצם מנהל את כל פעילות מרגלית סטארט-אפ סיטי בגליל. מרגלית סטארט-אפ סיטי זה קבוצת, הקבוצה של הראל מרגלית, יזם, אחד מיזמי הייטק הכי גדולים בארץ. תחת הקבוצה יש גם את הפעילות הפילנתרופית שלנו, שבעצם הייתה הקטליזטור לכל הסיפור הזה של הפוטק, שאנחנו באים לאזור, רואים מה החוזקות שלו, מה הנכסים שלו, מה ההזדמנויות הגלובליות, ומחפשים תמה שיכולה להתלבש על, על אותה סביבה מקומית, על החוזקות שלה. הוא עשה את זה בהצלחה בבאר שבע, בירושלים. ההחלטה ללכת על, על תמה ספציפית כמו פוטק נבע מאותו מודל שאנחנו כארגון מובילים כבר המון שנים, והיה לנו זכות להוביל את זה פה עוד ב-2015, לפני 6 שנים. כאשר הראל בא לפה, בהתחלה רצו הראשי הרשויות, אמרו בוא נעשה סייבר כמו בבאר שבע. זה לא בדיוק עובד ככה. ואמרנו, בוא ניכנס לתהליך ונראה מה החוזקות של האזור, ומזה נבין מה, מה הקטגוריה או מה היא אותה תמה שהאזור יכול להתכנס סביבה. אחרי תהליך ארוך, סיזיפי, אבל מרתק, הבנו שזה החיבור הזה בין חקלאות, חדשנות ומזון. עשינו לזה תיקוף כזה או אחר, אחד עם חברת EY, וכאשר ראינו שיש לזה פוטנציאל, הלכנו עם זה למדינה, והמדינה אימצה את כל התוכנית שכתבנו, פחות או יותר. תקצבה אותה במעלה 500 מיליון שקל. דרך אגב, מיגל הייתה הסיבה לכך שהראל אמר, זה החיבור, פוטק. מיגל, למי שלא מכיר, הוא מכון למחקר מדעי יישומי שממוקם בגליל, הוא מתעסק בתחומי האגרוטכנולוגיה, החקלאות, מדעי הסביבה, התזונה וביוטכנולוגיה. עוד לא ידעו כל כך מה זה פוטק, אנחנו זוכרים שעוד לא היה לזה אפילו ערך בוויקיפדיה. אבל היום אנחנו מתגאים בזה, כי אנחנו רואים המון רשויות מקומיות וערים באות למדינה ומבקשות לעשות כמו שעשו בגליל המזרחי. לקחת נושא ולהגיד, אנחנו סביב הנושא הזה, בואו תיתנו לנו כלים ממשלתיים, מתמרצים כאלה ואחרים. זה לא יכול להיות בנוי רק על מנועי צמיחה שהמדינה מייצרת. פה אנחנו לא בונים על, על מנועי הצמיחה של המדינה. הם טובים ונכונים ו... הצלחה בפריפריה הגיאוגרפית תקרה רק בזכות public-private partnership. היא לא יכולה לבוא
לבד מהמדינה, היא גם לא יכולה לבוא מהאקדמיה, היא צריכה לבוא רק מהמגזר הפרטי. והמגזר הפרטי צריך להיות משוכנע שיש פה אוקיינוס כחול, של שוק אטרקטיבי, של נושא מעניין, שיגרום לדינמיקה שיש רק לשוק הפרטי. אם כן, החזון של הפודטק כבר היה קיים, וגם הניצנים של החשיבה האזורית וחיזוק העוגנים הכלכליים והמחקריים באזור שיפתחו את האקוסיסטם של תעשיית הפודטק. אבל מה שהיה חסר, ועליו בעצם ניסתה התוכנית האסטרטגית לענות, היה התרגום של החזון הזה לתוכנית תכנונית, שבעצם תחשוב איך צריך לפתח את התשתיות התומכות בתעשייה, במגורים ובמסחר, כדי לאפשר לחזון הזה בעצם להתממש ולהתפתח. התוכנית האסטרטגית של קריית שמונה, שנעשתה כמה שנים אחר כך... אינה בורשטיין זיתוני, סגנית מהנדסת העיר, מסבירה את הצורך בתוכנית האסטרטגית. קודם כל היא עשתה מהלך שהוא גם מהלך תכנוני. ויצרה סכמות שהן סכמות תכנוניות שמדברות לגופים שזה מעניין אותם, כמו מנהל התכנון ורשות מקרקעי ישראל ומשרד השיכון, וממש יצרה סכמות שמארגנות את המרחב מבחינה תכנונית. היא חידדה בצורה מאוד ברורה זה שדרוש סדר יום אזורי. בסוף המאמצים התכנוניים צריכים להיות אזוריים, כשלכל שחקן במערכת האזורית צריך להיות תפקיד מוגדר. העיר צריכה להיות עיר והכפר צריך להיות כפר. בסוף המרחב שלנו, בהיעדר חלוקת תפקידים ברורה בין השחקנים, כל המרחב בכללותו לא מצליח להיערך בצורה מספיק טובה לפוטנציאל הצמיחה הדמוגרפית שתמון בו. הרי בעשור הקרוב, האזור שלנו הולך לגדול דמוגרפית בצורה מאוד מאוד משמעותית. בשביל להגיע לנקודה הזאת בצורה אחראית, אנחנו מוכרחים, וזה מה שהתוכנית בעצם אומרת, אנחנו מוכרחים לעצור את הפרבור של המסחר, התעסוקה, מוקדי הבילוי והמגורים, ולהחליט מה נכון שיפותח בתוך המסגרת העירונית, ומה נכון שיגלוש למרחבים הכפריים. כי המשמש הזה שנוצר, זה משמש שהוא, והיעדר חלוקת התפקידים הברורה, זה משהו שהוא בסוף מחליש את האזור. עיר עירונית וחזקה היא אינטרס אזורי, כמו שמרחב פתוח, ירוק, ופנוי מבנייה אינטנסיבית הוא אינטרס אזורי. ואם אנחנו רוצים להפוך לאזור שתקום בו אוניברסיטה ושיקום בו בית חולים ושיקום בו, תקום בו קריית ממשלה, המקומות האלה באופן טבעי גדלים וקמים בתוך ערים וזה המקום הנכון להם. עבור הרשות העירונית, התוכנית לא רק הציעה אסטרטגיה חדשה לעיר וחזון חדש לאזור, היא ממש נתנה להם כוחות חדשים. מעבר לתובנות עצמם, היא נתנה להם את הכוח לקחת את המושכות של ההובלה על העיר ולעמוד איתנים מול החלטות שמגיעות מלמעלה. באמת פשוט להוביל את האסטרטגיה של העיר. פתאום פעם ראשונה, קריית שמונה יוזמת תהליך אסטרטגי שאנחנו מובילים ומקדמים. זה שוב ירדן ארליך, מנהל האגף לפיתוח כלכלי בעיריית קריית שמונה. שלנו היה די ברור מההתחלה שהחזון האסטרטגי הכלכלי שלנו הוא נגזרת של האזור. כאילו, הבנו מאוד מהר שהקו הכחול לא יכול להיגמר בקריית שמונה, כי העיר תלויה באזור והאזור תלוי בעיר, אז בשביל להבין את העיר צריך להבין את האזור והפוך, ואז צריך להיכנס פה לתהליך חשיבה. זה גם תהליך שבסוף, כמו כל אקדמיה, נחתך באמירה מאוד ברורה, ולנו זה היה סוג של מגדלור סוף סוף. נחתך הכי... באמירה מאוד ברורה שהיא? זה שהעיר סובלת מפרבור בלתי נגמר בתחומי הדיור, מסחר ותעסוקה. זה עובדה, שזה פוגע דרמטית ביכולת של העיר להתפתח. שתיים, זה שמשרדי הממשלה פה, בהתערבות שלהם, וכל משרד בעולם שלו, תורם למגמות האלה עוד יותר, ואפילו מפרק את העיר מבפנים, וכל אחד עם התוכניות שלו, והאג'נדה שלו, והחוסר תקשורת בין משרדי הממשלה, שעוד יותר מייצרים פה תכנון לקוי, שבסוף לא מאפשר לקריית שמונה להתקדם. זה לא שהעיר לא תוכננה בעבר. פשוט כל התהליך הזה הוא קורה מחוץ לעיר ומושט על העיר, בלי, שוב פעם, כל פעם מגיע צוות חדש ומתכנן, כל פעם מגיע תובנות חדש. בלי שהעיר מובילה את התהליכים האלה בפנים, אני חושב שחלק מהדברים שטלי סימנה לנו זה, קודם כל נתנה לנו כלים להתמודד אל מול האזור ואל מול משרדי הממשלה, וגיד להם חבר'ה סטופ, נגמר. מהיום אנחנו אחרים לגורלנו, ומהיום יש לנו עמדה מאוד ברורה, כי אם אי פעם אמרתם לנו, אתם לא ברורים, אתם פעם שם, לא, הנה עכשיו זאת האג'נדה שלנו. זה גם כלי שעזר לנו לקבל החלטות מאוד, מאוד אמיצות, והיום הצורה של השוק, של התעסוקה, של הכלכלה, של התשתיות, כל משתנה בקצב כל כך מהיר, שמה לי ועכשיו לתוכנית לפני 30 שנה, אז בשביל לקבל החלטה דרמטית
שהיא לא פשוטה גם פוליטית, להגיד, אוקיי, אני לא רוצה 9,000 יחידות דיור, ואני לא הולך להפשיר עוד שכונות, ואני לא עושה סכם גג ומקבל תקציבים, אתה צריך כלים מקצועיים. אני חושב שהייתה לי, הייתה לנו את הכלי הראשון, לעשות סוג של חשיבה ביקורתית. זה בצד התכנוני. אחד הדברים המשמעותיים שהתוכנית תרמה לעיר, זה שהיא מצווה את העיר בתור שחקן שיודע לאן הוא רוצה להגיע, יודע מה הוא רוצה, ועם שחקן כזה הרבה יותר קל לשתף פעולה. ושחקן כזה הרבה יותר קל להירתם לתוכניות ומאמצים שלו, ולרתום אותו לתוכניות אחרות. אז את אומרת שזה הפך את שיתוף הפעולה ואת היחסים בתוך האזור גם בעצם לטובים יותר, או... לטובים יותר, כי אני מאמינה ששיתוף פעולה עושים בין שווים. ושקריית שמונה מובילה תפיסה תכנונית, שהיא חזקה, שהיא מנומקת, שהיא מגובשת, שהיא נסמכת על אמירות אקדמיות, האטמוספירה התכנונית. ההסתכלות של השחקנים האחרים עליכם היא אחרת, כן. מצליחים לשכנע, אנחנו מצליחים לעבור תקרות. המילה שחוזרת מפי המרואיינים השונים היא Game Changer. התוכנית האסטרטגית ובעיקר הבחירה של קריית שמונה ליצור תוכנית אסטרטגית שאיננה בהכרח סטטוטורית, הייתה עבורם Game Changer. שוב, מה שאני חושב שקריית שמונה עוד פעם קרה ב-20-30 שנה אחרונות, זה כל פעם הביאו כסף, אז עשו איזשהו שיפוץ קטן, איזה כיכר פה, איזה כיכר שם. זהו אופיר יחזקאלי, סגן וממלא מקום ראש העיר. זה לא היה Game Changer, זה לא משנה. ומה שאנחנו בעצם מתמקדנו זה לייצר את אותם מרכיבים שיהיו בעצם משנה משחק, משנה Game Changer, משנים את כל המציאות. שאלנו את אביחי שטרן, ראש עיריית קריית שמונה, מה לדעתו שונה הפעם מניסיונות קודמים שנעשו בעבר על ידי המדינה ועל ידי גורמים אחרים? מה אתה מרגיש ששונה עכשיו במה שאתם עושים? אני חושב שמה שיוצר את ההבדל זה קודם כל שהפסקנו לפקוט. בסדר? בכי לא תוכנית עבודה. ואם עד היום היינו, אני אומר, בכי במרכאות, כל הזמן היינו צריכים ללכת ו... לגייס את משרדי הממשלה ולבקש דג ועוד דג ועוד דג. היום אנחנו לא מבקשים יותר דגים, אנחנו לא מבקשים את החכות כדי שנוכל לדוג את הדגים בעצמנו. והחכות האלה שאני מדבר עליהן זה בעצם לייצר תשתית כלכלית, עוגן להתפתחות עירונית, ובעיקר עוגנים כלכליים, אם זה עיר הנחלים, אם זה הפוטק דגל, מיקרו תעשייה, שטחי התיירות שדיברנו עליהם, שבסופו של דבר הם לא רק מחוללי שינוי ברמה הקהילתית והאזורית, הם גם בסופו של דבר מחוללי שינוי ברמה הכלכלית, הם יוצרים עוד הכנסות לרשות, שבאמצעות ההכנסות האלה אנחנו יכולים לתת שירותים יותר טובים לתושבים שלנו. לקחנו אחריות ואנחנו היום מניעים תהליכים מלמטה למעלה, אנחנו ממש מביאים את זה כבר לאוס ומוכן ומעובד ביחד עם משרדי הממשלה, ביחד עם אנשי האקדמיה ואנשי המקצוע, כדי להביא מוצר מוגמר שלא יהיה קשה גם לרתום את משרדי הממשלה למעשה תוכנית מוכנה. מה אתה שם ומה אתה מקבל בתמורה. הגעתי לעולם, עירום ויחף, עושה המחקר הזה בעצם נתן את הגושפנקה למה שאנחנו ידענו תמיד. מי שחי פה מכיר את הטבע העירוני, מכיר את הנחלים, מכיר את החקלאות, מכיר את התחומים האלה מקרוב, אפילו עסק בהם. העניין הוא שבאמת פעם ראשונה נעשה מחקר מקצועי, שארז את זה במכלול אחד שלם, עם סיפור שלם סביב זה, שאיתו אנחנו יכולים לייצר מיתוג חדש לעיר, ולהפוך מפה בעצם מאותה עיירת פריפריה, מוקי טילים ומצב ביטחוני, לבירת הפוטק של ישראל, שחברות מכל העולם מתעניינות בה, ובצדק. בפרק הבא נשמע מהו החזון התעשייתי ולמה בכלל תעשייה, למה תעשייה וייצור ולא תעשיית ההייטק שאחריה כולם נוהרים ועליה כולם מתחרים. הפרק הזה ידבר על תעשייה ופיתוח ואיך בכלל יחסי עיר ותעשייה השתנו במאה השנה האחרונות ולמה היום אנחנו צריכים לחשוב על זה מחדש ולראות בזה מנוע אמיתי לצמיחה של ערים ובעיקר ערים בפריפריה.
הסדרה קריית שמונה, העיר שהמציאה את עצמה מחדש, מופקת על ידי אורבנולוגיה, כתב העת של המעבדה לעיצוב עירוני באוניברסיטת תל אביב. עורכת ומגישה הדס צור, עורך סאונד ניר לייסט. את הפרק הזה ופרקים נוספים בסדרה הזו ובסדרות נוספות אפשר למצוא באתר שלנו אורבנולוגיה, בספוטיפיי או בסאונד קלאוד.